ערב טוב מעלה דומים, ערב טוב קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. שהקדוש ברוך הוא יברך את כל הבחורים והאנשים פה, המתוקים, הטובים, שיש בבית הזה, בעלי הבית הזה, את כל אחד ואחד שנמצא כאן ובשידור עליי בבית, בכל הברכות כולם, ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, היה לי שיעור שהרבה הרבה זמן רציתי לעשות אותו. היה לי שיעור שהרבה הרבה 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 זמן רציתי לדבר עליו. על חלקים ממנו דיברתי בכמה שיעורים. לא במלא דיברתי עליו כמו שאני מדבר עליו פה היום איתכם. אבל התחזק לי הנושא הזה ככה, להכין אותו ככה ולדבר עליו דווקא מרבותינו המקובלים האמיתיים והקדושים שהיו בדורות הקודמים. וחלקם מארי הקדוש, חלקם הנוסף הוא הרמ"ק הקדוש, רבי משה קורדוברו, שהוא בעל ספרים עמוקים מאוד בתורה, כמו אלימה, תומר דבורה, שזה אמנם נראה קצת פשוט שם, אבל זה לא פשוט בכלל. ועוד הרבה הרבה, ברוך השם, ספרים כמו שיעור קומה, ועוד דברים ככה עמוקים ככה, שאפשר בסך הכל רק ללמוד ולהעצים את הנפש והביטחון והאמונה ואת הבן אדם שבנו להיות הכי קרובים לצלם האלוקים ולדמות קונו, מה שנאמר שם בתחילת הספר לפחות של הרמ"ק בתומר דבורה. אז פה באמת אני נוגע בנקודה שהיא מאוד מאוד חשובה, במיוחד אחרי שיעור שדרשתי במוצאי שבת בבאר יעקב. ועל השיעור הזה היו הרבה תגובות, היו גם הרבה שאלות. כמו, אתה יודע, שאתה מדבר על נושא מסוים, צדיק, אז רוצים לשאול על נושא הזה כי הוא נגוע, הוא נפגע, הוא פגוע, קשה לו, אז הוא רואה שאתה מדבר על זה, הוא מרשה לעצמו לשאול שאלה, וזה בסדר, זה מותר, זה צריך, כי לא הביישן הוא שלמד. אז אנשים, כנראה, רוב מי ששמע, כמעט כולם, שמעו את שבת השיעור על להיזהר מהקרובים. דיברתי אויבי איש, אנשי ביתו. דיברתי שהכי להיזהר זה מהכי קרובים שלך. יש כזה שיר של איזה זמרת, היא לקחה חלק מזה, זה לא החלק האמיתי, אבל היא לקחה חלק מזה מהמדרש, ושם כתוב שמור אותי מאוהביי. בחוץ אומרים, ומשונאי ישמר בעצמי, לא. בתורה כתוב שמור אותי מאוהביי, במדרש כתוב שמור אותי מאוהביי, ומשונאי תצילני. אנשים שמעו את השיעור הזה, כנראה שזה נגע להם, ואז שאלו אותי, אז איך מגיעים למצב שלא נפגעים? איך מגיעים למצב שעשיתי טוב, ופגעו בי, ואני לא נפגע? או איך מגיעים לזה שהקרובים שכל כך אהבתי לא התרחקו ממני? אלה שכל כך הייתי בקרבתם, אהוב אצלהם ואצלם, שפתאום לא נהייתי שונא שלהם. איך יודעים מתי בכלל זה שלי? ועוד מלא מלא שאלות בעקבות שיעור אחד. ככה עם ישראל ברוך השם אוהב תורה, מתחזק בתורה, רוצה לדעת עוד דברים מהמקורות ולא מכל מיני כאלה סופרים וסופרות. אז ברוך השם, הכנו וריכזנו ככה שיעור. אז אני רוצה דווקא להתחיל במשהו שכותבים רבותינו המקובלים, שאולי רק מהפסוק, מהמשפט הזה, נבין את כל החיים. אולי מכאן נבין, האם אני ואת מתאימים? אולי אני ואת בכלל לא מתאימים? יש כאלה הולכים למחשפים ככה, תסיר לי כישוף, לא טוב לי איתה. מי אמר שזה כישוף? מי אמר לך שטוב לך איתה או אין לך טוב איתה? מי אמר שאתם בתור חברים או שותפים בכלל מתאימים או ראויים? והלאה והלאה והלאה, איפה שנכנס יצר רע בחיים, האם זה יצר רע? היום נדע קצת, קצת, קצת תשובות לשאלות שיהיו לנו במשפט אחד שנרחיב אותו, בסדר? אומרים רבותינו, איך ידע האדם שנכנס לתוך מקומו ולתוך, בשפה שלנו, לקשר שאתה נמצא בו, לזוגיות, לאחים, הורים וילדים, מקומות בחיים,
איך ידע האדם שזה עצת יצר הרע? איך ידע האדם שעכשיו מה שנכנס לשם זה רק לעשות רע? איך ידע האדם? איך אני יודע שעכשיו אני ואתה זה יצר הרע ולא מת השם? אולי השם עושה קרה, הכל הטובה. גם יצר הרע זה הקדוש ברוך הוא ברא אותו. אבל איך אני יודע שזה יצר הרע? איך אני יודע שזה יצר הרע? איך עכשיו אני שם? למה זה קרה? אומרים רבותינו, לאחר שיוודא הדבר שטוב האדם לו, הוא משלים לו, הוא דואג לצרכיו ונמצא תמיד בעדו ומשלים רצונו ודומה ביצרו, שאתה עכשיו נמצא עם ככה בן אדם, בשפה שלנו אתה מתארח אצלו, אתה יושן אצלו, אתה גר אצלו, אתה נופש איתו, אתה מטייל איתו, אתה סועד ואוכל איתו, אתה נוהג איתו, נוסע איתו, מבלה איתו, אתה בשפה שלנו חי אותו, אתה כבר יודע מי הוא. הוא לא פעם בשבוע רואה אותך או פעם בחודש ויש לו שתי דקות שחק אותה עכשיו צדיק, או לשחק אותה איזה בעל חסד גדול, או לשחק אותה עכשיו חכם ענק ירא שמיים. לא, אתה מתעורר איתו, אתה רואה אותו מהצד, אתה נרדם איתו, אתה חי איתו, אתה הכל איתו, אתה טס איתו, אתה הכל, אתה יודע מי הוא. אין משחק. משחק אפשר לשחק 90 דקות, 4 רבעים, 2 מחציות, כמה ימים. משחק אי אפשר לשחק שנה, שנתיים, 3 שנים. במיוחד לא שאתם צמודים. אז שיוודא לו הדבר שהאדם הזה הוא משלים לו וטוב לו. עכשיו אני יודע שהרב שלי מי הוא? אני חי אותו, נושם אותו, מטייל איתו, הייתי איתו בצפון, הייתי איתו בתוך המים בכנרת, נסעתי איתו, נשמתי אותו, הוא ישב אצלי בבית, הייתי איך הוא מסתכל, איך הוא מדבר, איך הוא פונה, איך הוא זה, למדתי, אני יודע מי הוא. נשנים איתו. אני חי איתה, אני מכיר אותה, אני הולך לישון ככה איתה, אני קם איתה, אני אוכל את האוכל שלה, אני יודע מה התאוות שלה, אני יודע מה הרצונות שלה, אני יודע מה הסריטות שלה, אני יודע מי, אני יודע הכל. אבל אני יודע. וטוב לי ממה שאני יודע. טוב לי עם הרב הזה. זה לא שראיתי בו פגם, עזבתי. פה מדובר על טוב שראיתי. על שלמות שראיתי, על שלמות שהרגשתי. כך זוגות, הוא והיא שתי מלאכים מלאכים. מה, הם לא ביחד מתים, ביחד חיים. מה זה חיים? אוכלים אותו דבר, נהנים אותו דבר, משהו, אתה לא מבין זה. אני, גם באגדות הם דברים כאלה. ממש מסתדרים, יש להם אותם צרכים, יש להם אותם רצונות, הם משלימים אחד לשני. היא רוצה, הוא רוצה, מה? הכל שלמות. הכל שלמות. שלמות גם בהרגשה, גם בנפש, גם ברוח, גם בגשם. בא לי ככה? היא לא אומרת לך לא, לא בא לי. רוצה ככה? אין לו לא רוצה. לא, מה אני רוצה? היא רוצה. עושה רצון בעלה, עושה רצון אשתו. מכבד אותה כגופה, כגופו. אתה רואה שלמות, שלמות. אתה אומר, איך אתה מרגיש איתה? אתה כבר 3-4 שנים איתה. איך אומר לך, שמע, תקשיב, אנחנו, אני בלעדיה אני כלום, איתה אני שלם, אני מאושר, אני בלעדיה אני מתוסכל, איתה אני, תקשיב, זה לא, זה חלום שמתגשם. איך הרב? הוא אומר לך, שמע, הרב, אני נוסע איתו, אני מכיר אותו, איזה פשוט הוא, איזה ענב הוא, איזה פשטות הוא, איזה סחבק, איזה מת, מה אני יושן, צוחק איתו, שמע, איזה בן אדם, לא מתנשא, לא גאוותן, כמה אתה? הוא אומר, 4 שנים, 4 שנים נסעתי איתו, תקשיב, הייתי איתו בסכנה, והייתי איתו באומן, והייתי איתו באוקראינה, והייתי איתו בטיסות, וראיתי איך הוא מתנהג לדיילים, לדיילות, איך הוא, מה מושלם, תקשיב, אני אומר לך, מלאך על 2. איך החבר שלך? איזה חבר? תשמע, אני בחנתי אותו. חזרה לי משכנתה, היה לו 1,000 משלו, הלך, השיג לי עוד 10,000 שלו שלו. ואני אומר לך, ואיזה ככה חסד. ופעם היה לי איזה משהו בשולחן, ובאה בדודה שלי מחול, הייתה קצת דוד ושצנוע, ובחנתי אותו, תשמע, איזה צדיק, איזה חבר. המדרש מתאר שלמות. הרבותינו מתארים שלמות. רבותינו מתארים שאתה התוודת לאדם.
אתה יודע מי האדם עומד מולך. זה שאתה לא יודע, לא מדובר. שהוא רע, לא מדובר. מדובר על זה שאתה יודע שהוא מושלם לך, והוא טוב לך, והוא מטיב איתך, והוא נאמן, והוא טוב, והוא ישר, והוא אגון, והוא חביב, והוא נחמד. אומרים רבותינו, שם יצר הרע נכנס. שם יצר הרע נכנס. כל מקום אחר שאתה רואה רע, זה לא יצר הרע, זה רע. במקומות האלה, שם יצר הרע נכנס. איפה שטוב. איפה שהכי טוב. איפה שרע, זה לא יצר הרע. זה פשוט רע. איפה שלא טוב, זה פשוט לא טוב. איפה שלא מסתדרים, אין הבנה, לא מבינים. זה פשוט כי לא מסתדרים, לא מבינים, לא מתאימים. אבל דווקא היצר הרע איפה נכנס, דווקא איפה שטוב. ואיפה שטוב ונהיה פתאום רע, אומרים רבותינו שאתה יודע, שם זה יצר הרע. עכשיו, שאתה הולך לאיזה... יש הרבה אנשים מסכנים, אין להם דעת. הם הולכים לרבנים, תפתח לי, תראה לי, תגיד לי, הוא מתאים לי? מה אתה אומר? מה אתה אומר? הוא מתאים לי? אני מתאימה לו? שאלה מיותרת, מי שלומד את זה. לא מתחתנים אחרי 3 פגישות, 4 פגישות, יומיים וחצי, שבועיים, לא. מכירים, מבדים, יודעים, אחרי שיודעים ובטוחים, לא צריך לשאול רבנים. למה? תשובת אותו רב שמשחק אותה יודע ומבין, זה תשובת, הוא השטן בעצמו. אם אני יודע שטוב לי איתה, היא מושלמת לי, היא מתאימה למידות שלי, היא מתאימה לצרכים שלי, היא משלימה את החוסרים שלי, היא נותנת לי שקט, נחת, שלווה, מה שאני חסר יש לי איתה, אני לא צריך רבנים. יכול להיות שיצאת הרב הזה, זה יצאת יצר הרע, השטן בעצמו. לפעמים אתה רואה את הזוג הכי טוב בעולם, לא מתחתנים. את הזוג הכי מאושר בעולם, לא מתחתנים. נכנסת האמא, אני לא רוצה אותה. למה את לא רוצה אותה? מה היא עשתה רע? לא, אני לא רוצה אותה. מה היא עשתה רע? סתם אני לא רוצה אותה. אבל שאלת הבן שלך, הוא מאושר איתה. הוא מאושר איתה, מסכן, הוא יסבול איתה. אבל את לא יודע מה, הוא מאושר איתה. לא, הוא לא יסבול אותה. אני רעה, היא לא טובה, אבא שלה כזה ואמא שלה כזה, לא, זה לא ילך. אבל למה? הוא מאושר איתה. תדע לך אם אתה מאושר איתה וטוב לך איתה, כל עצה שאחר נותן לך, עצה את יצר הרע. כל השיעור הזה הוא לעילוי נשמת עומר הילי, בת לבנה לוטם. עומר הילי, בת לבנה רותם שהיא. לוטם שהיא. חותם. בגלל זה היא בכתה. מתי נפטרה אחות? היום זה 11 חודש? עוד מעט 11 חודש. לבנה קוראים לאמא? לבנה. לבנה צדיקה. השם ייתן לך כוחות. לא, בסדר. אתה יודע, אמרתי שאני מקווה לא להתרגל לזה, להיות... אתה יודע, זה כבר נהיה ב... אנשים הבית לפעמים רואים, אומרים למה... למה לפעמים, כאילו מדברים על נושאים מסוימים, למה לא תמיד לראות טוב, טוב, טוב. אז שלום, אנחנו רוצים לראות שהכל טוב, אבל... אנחנו נמצאים כל היום בבתים האלה שעוברים רע, עוברים הבל,
עוברים סבל, ולצערי אני, אנשים פעמים אומרים, מה באמת, ככה כל יום? אז אתה רואה שלא רק כל יום, פעמיים ביום, בשעתיים, אתה רואה, פוגש שתי אמהות שקברו את, את הילדים שלהם. השם יחזק אותך ואת כל הבית ובני הבית הזה. אתם יודעים, נשמתה של האחות שלכם גן עדן. אבל לצערי, במשך 30 וכמה שנים בחיי, ובמיוחד בשנים האלה של התשובה, ובשנים האלה של הדרשות, השיעור הזה מאוד מוכח לי במציאות, וככה אמרתי לילד שאני מאוד אוהב, ארי, בעלייה פה למעלית. אמרתי לו, עיניי ראו את האבא והבן הכי חברים בעולם, שעל שטויות לא מדברים היום. אבא ובן, חברים, אבא עשה שטויות בחיים, סיפר לבן שלו הכל סודות, כל הסודות של האבא הבן יודע. חברים, מה זה חברים? הכי טובים, הכי טובים. היום, 3 שנים כמו אויבים, לא מדברים. אתה שואל את הבן, היה לכם טוב בתור אבא ובן? הוא היה אבא טוב? הוא אומר, תקשיב, בוא אני עזוב את הכעס בצד, אבא מושלם, מושלם. אלוקים שאוהב את הבן שלו, זה היה אבא שלי. אני אומר לאבא, איך הוא בתור בן, היה בסדר? הוא אומר, זה בן בסדר, אין מי שהיה מכבד אותי יותר ממנו. מה קרה? הבן אומר, שמע, אני לא יכול למחול לו, לא יכול למחול לו, עשה טעות איתי. ואבא אומר, על זה שהוא התנהג אליי ככה וביזה אותי, אני לא יכול למחול לו. מה אתם דו לכם, זה יצר הרע נטו חי פה. נטו יצר הרע חי פה. זה לא שאבא זרק את הילד שלו, ואני מכיר אבא זרק את הילד שלו, וילד שלו מחכה שאבא יחזור אחרי 30 שנה, מחכה. למה? אין יצר הרע. האבא זה רע. הילד הזה רע, אין יצר הרע. ואבא, הילד מחכה שאבא יחזור, מחכה, אומר, אלוהי אבא יחזור. שלושה זרק אותך, לא יכיל אותך. אמא שלך הלכה לעבוד, לא יודע איפה, בבושת, כדי לשלם את המשכנתא שאבא שלך זרק, והוא מחכה שאבא יחזור. אין יצר הרע. ואבא ובן שהסתדרו כל החיים, הסתכסכו בעבודה, בעסקים, פגועים אחד מהשני, לא רוצים לדבר יותר בחיים. למה? יצר הרע. למה? כי טוב שם. איך אדם ידע אחרי השיעור הזה, יהיה לו ידיעה, שפה נכנס השטן, יצר הרע, שידע אם היה שם טוב, חייב להיות רע. איך אני יודע שהיא שלי ובשבילי? אם אני והיא הולכים, מטיילים, מבלים, נושם אותה, חי אותה, אוהב אותה, מת עליה, הכל, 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 הכל מושלם. הזוג, אחי, הבדל של 30 שנה, 50, מה כבר, לא משנה גיל, לא משנה, כבר, לא מדבר איתך על כל המטאפורה מסביב, היא גדולה מני ב7 שנים, היא גדולה מני ב5 שנים, היא לא משנה כבר מה, סיבל, כלום, מושלמת בשבילי. ופתאום, ההורים שלה לא רוצים. אבא שלי אומר לי, או היא או אני. דע לך, עצת יצר הרע נכנסה. למה? כי טוב לכם ביחד. ויצר הרע, מה המטרה שלו? להמית את השמחה. להמית את העושר, לחצות את השלמות. זה יצר הרע. הוא רוצה לייצר לך רע, כי טוב. הוא רוצה לצייר לך רע, כי יפה. זה תפקיד יצר הרע. אני מכיר זוג זוג, שבועיים לפני ביטלו את החתונה. רואים את השיעורים שלי. ספק אם היא לא ראה את השידור עכשיו בשידור חי. זוג הכי מושלם, הכי הכי מושלם. בהכל מושלם. טוב להם בכל מקום, בכל תחום, בכל זמן, בכל שעה, בכיף, תזרוק אותם, טוב להם. טוב להם. שבועיים לפני ביטלו את החתונה. למה? ההורים שלו אמרו לו, או היא או אנחנו. היא מסכנה עד היום לא מוצא את עצמה, הוא עד היום לא מוצא את עצמו. מה נכנס? יצר הרע.
אם הם היו רע אחד כלפי השני ונגמר, לא צריך בבות, כמאות, סגולות, כמאות, לא, לא צריך, לא צריך, כי רע, רע לי איתך, רע לי איתך, אז מי אחד, מי לכתחילה כבר היצר, כבר רע לי איתך, מה? רע לי איתך, זה רע לי איתך. אבל אני מדבר איתך, איך אני יודע שאתה בשבילי? איך אני יודע שאתה הכי טוב לי? שטוב לי איתך, ונכנס שם רע. ואומרים רבותינו, ותפקידו של היצר הרע, תפקידו של הסמך מהם, הוא לחדור למקומות ששלמות בהם. טוב לי עם התלמיד, אני והוא, מה זה? התלמיד השני כמו בן שלי, הוא החבר הכי טוב שלי. הוא כמו הילד שלי. והוא מכיר אותי, ואני מכיר אותו. הוא נושם אותי, אני נושם אותו. אני מי? הכל איתו. ופתאום יום אחד, הוא עוזב אותי. למה הוא עוזב אותי? השטן נכנס באמצע. בא מישהו, ניסה להפריד. בא מישהו, משך אותו. בא מישהו, תרפד את הקשר איתו. בא מישהו, הסניע אותו. ויצר הרע אינו נח גם בפירוד. עד שמרים ידיו ברחוק. יצר הרע לא נכנס, עכשיו אומר לך, עזוב, אני עוזב אותם. מתי יצר הרע אומר, אני עכשיו מרים ידיו? לא נח. אבל מתי אני עוזב, מתי אני הולך? בזמן שזה שעזב אותך מתגעגע לך ואתה לא רוצה להחזיר אותו. מיכה יצרה, עכשיו ניצחתי. זה שגרמתי לו להתרחק, זה לא ניצחתי. זה רק עשיתי מהלך אחד. אבל זה שעכשיו הוא רוצה לחזור, שהוא נזכר כמה טוב היה, לא היה כלום רע. הייתה אולי הבנה, אבל לא היה כלום רע. אומר יצרה, עכשיו שהוא רוצה לחזור והוא כבר לא יכול, כי בלב שלך כבר אין אותו, הוא בגד בך, הוא פגע בך. אומר יצר הרע, עכשיו שהוא רוצה לחזור, וכבר אין לאן לחזור, אומר יצר הרע, עכשיו סיימתי, עכשיו אני הולך. קח בוס ועובד. אומר לך, 10 שנים עבדתי אצלה, בן אדם, אין על הבן, זה מלאך, מלאך, הבוס הזה מלאך. בידי פעם כה, זכותו, מה אתה רוצה, מה? מלאך, מלאך. מה קרה? וואלה, בא פעם מישהו אמרו, נשמע, מה אתה עושה בשכר? אתה משש? 500? אחד כמוך צריך להרוויח עשירייה, עשירייה פותחת, מה זה זה? בא לבוס, דיבר אליו, לא יפה, הבוס אמרו, נשמע, אתה יודע שאני לא עובד פה על הרווחים גדולים, נתח זה, מה? תסתפק, נהיה לך את זה בעוד 500, אבל זה יחנוק אותי, אני, תבין גם אותי, אני מצב לא הכי טוב עכשיו, אתה יודע, קורונה קצת. אמר לו, אם זה ככה, אני עושה. חיפש עבודה, עבד פה שבועיים, עבד פה 3 שבועות, עבד פה חודש, עבד פה יומיים, עבד פה, עבד פה, עבד פה. בינתיים זה הביא לו מחליף. המחליף יותר טוב ממנו, וההוא שהחליף אותו לא מצא טוב ממנו. עכשיו שרוצה לחזור אליו, הוא אומר לו, מחילה, יש לי כבר מישהו אחר. יצרה אומר, עכשיו אני עוזב את שלי עשיתי. כל דבר בחייך. איך תדע אם טוב לך הדבר? אם יצר הרע נכנס והרס שם את הדבר. חברים טובים, שנים, 30 שנה, חברים, 30 שנה, חברים, כבר אז, אין לי סורים, הוא לא יכול, אני יודע מי, אני מכיר אותו בעל פה. מה קרה שנגמר? יצר הרע נכנס, פירק אותם. שבר אותם. למה? הוא לא יכול לראות טוב. לכן הוא נקרא יצר הרע. הוא יצירה שמייצרת ומציירת לך רע. למה? כדי שלא יהיה לך טוב. מישהו פעם אמר לי, לא הראשון, לא השני, לא האהבה, לא האדם הראשון, הוא האהבה הכי גדולה. האדם שעשה לך הכי טוב בחיים הוא האהבה הכי גדולה. זה שהשלים אותך הוא האהבה הכי גדולה. לא זה שנתן לך, זה שהיה איתך, זה שהיה ראשון איתך, זה שהיה שלישי איתך, מספרים אין פה בעולם. זה שהשלים לך, שאתה נהיית מושלם, הוא שלך, הוא הכי טוב לך. את רוצה לטעות? רוצה ללכת עם איזה פסולת? יצרה, יגיד לך, בואי, תפדל, בואי. בואי, קחי אותו, קחי דלק, קחי הכל. בואי, רק תלכי, תעשי שטויות, בואי. בואי, גם ילך לך, ונחתן אותך, ונשדך לך, ונסדר לך, והכל יהיה לך קל, והכל פיקס. יהיה לך רע.
הכל חלק רע. אבל איפה שיש בעיות שטוב, טוב ויש בעיות. טוב! רק מהצד נכנסים לסרבל, להרוס. עכשיו תדעי זה שלי. תלחמי. עכשיו זה מלחמה, אני נלחם. אני יודע, נפגעתי וזה, ואני יודע שזה הכי טוב לי! אומרת הגמרא, עכשיו העבודה שלך תלחם. תוריד מעצמך, תלחם, אל תוותר. כי אם תכניס לפתח מישהו אחר, הפתח בפניו ייסגר. הטעות הכי גדולה שהיום עושים אנשים, שמחפשים מהר מחליפים. ואז לא בטוח שאפשר להחזיר את הקודמים. שהמחליפים הם זמניים והקודמים הם נצחיים. אבל יצרה מה אומר? אני מכניס לך את הזמני כדי להשכיח לך את הקבוע. שהקבוע היה לנצח שלך והכי טוב לך, והזמני זה שהרוס אותך. וזה מה שקורה בגירושים וריגושים. הוא פתאום מתרגש, רואה משהו חדש, והריגוש הזה מביא לו את אותם אותיות בריגוש, מביא לו את הגירוש. ואז הוא מצטער שהוא התגרש בשביל הריגוש. למה? היה לך טוב איתה. אבל יצרה לא יכולה לראות טוב. אז הכניס לך את זה באיזה אישה, באיזה תפעורה אחרת. כי הוא רוצה לפרק אותך. עובד, מעביד. היה לך טוב, היה לך טוב, חיבק אותך, נשק אותך, ליטף אותך, ניגב, עזב אותך כמו ילד, שגע בעבודה, הכל. אומרת הגמרא, יצר הרע גורם לאדם שיחפש בשדות זרים. הוא רוצה לגרום לך לחפש בשדה זר. לך תראה מקום אחר. לך, לך, שם, לך תראה, יש דברים יותר טובים. מה אתה רב? מה אתה צריך את הרב הזה? מה אתה צריך את הרב הזה? עזוב אותך, אני... בוא נסדך הרב, תראה איזה מהפנט, מה קרה לך? אבל טוב לי, תעזוב אותך, תקשיב לי, בוא נביא לך מישהו וזה... תקשיב, ראה עליך, ידבר עליך, יתקתק אותך, אולי משמש אותך, עד שיפרק אותך, בוא כפרה עליך, בוא לא, אבל למה יש? טוב לי. טוב לי. טוב לי איתו. תקשיב לי מה אני אומר לך, אני מכיר אותו, בוא תקשיב, בוא אני אומר לך. אבל טוב לי, התחזקתי ממנו, אני אוהב, הוא ככה, אני והוא. עזב אותך, אני... הולך, מנסה, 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 בסוף מה? נפגע. אז מה הוא נזכר? זה טוב היה לי איתו עם ההוא, זה כיף היה לי איתו. ככה היינו. התקשר אליו, המנוי שאליו חייקתם, אינו זמין כעת. אנה, התקשרו במועד מאוחר יותר, תודה. כאשר אחרי שבוע המנוי שלו חייגתם, איננו מחובר! ועד שהוא משיג את המספר החדש שלו, הוא רואה, פלוני. אנד דונה. עכשיו הוא יושב בבית ואומר, יאללה, איבדתי את הרב שלי. למה? יצרה גרם לחפש בשדות זרים. כמה זוגות אני מכיר, בעל ואישה. איזה בעל היה לה, איזה בעל היה לה, איזה... לתפארת מדינת ישראל. בא לה איזה בחור בעבודה, במעלית, שכן, פתו, תעשי, הלכה את, הוא, תה, תה, למה? כל כך הלאה טוב. אהבה 24/7, מה? זה לא אהבה בעבר לפינה. זה לא אהבה, זה אהבה בכל פינה. יצר חיכה לה בפינה. שלח לה בחור לשבועיים. גמר לה את האהבה עם בעלה. טירף לה את המוח, שיבש לה את החיים, והנה היום היא חיה בלי חיים. היא מעדיפה להיות בבית העלמין עם המתים. למה? כי בעלה לא יכול לסלוח לה. יכול. נכון, היא התכתבה, נכון, היא לא עשתה, אולי היא לא עשתה את הכל, היא התכתבה. אומר לי, הרב, אני לא יכול לסלוח לה, מה זה בגידה? אם יעני לא עוצר אותה, היא עושה, אבל גם בלב היא כבר לא שלי, שלא, מה, רבנו, אתה יודע מה זה אישה? צודק. מה קרה? היה מושלם, היה טוב. היה טוב. מה נכנס בטוב? רע. איך קוראים לרע? יצר. לך. איפה שאתה רואה שלמות וטוב, הכי טוב, אתה רואה עסק, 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 כפר עליך עסק, אני אומר לך, איך עסק הכי טוב עובד. יצרה אמר לך, פתח עוד אחד, פתח עוד אחד. אני הייתי בסיטואציות כאלה לא מזמן. אנשים שאני אוהב, מה זה אוהב? אוהב מדי.
הולך לכם טוב, הולך לכם, מרוויחים 70,000, 80,000 בחודש, חצי, חצי, מה, מה יצרה עשה? והם חברים כמו אחים, כל היום אחים, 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 מה זה אחים? אני, אילן, אחים, אחים, מה זה אחים? כל היום ביחד, נוסעים, אוכלים, טיילים, מדברים, צוחקים, אחים. הוא עוזר לו, נותן לו, מת עליו, אומר, זה אח שלי. זה אח שלי. כן, אומר, יש לי אחים, זה אח יותר עקר. אתה צריך עזרה, קח 100,000. אתה צריך משהו, קח 200,000. קח, תביא 200, קח, אחים, מרוויחים. 8-9 חודשים ביחד, מה זה מאושרים? יצר הרייך נכנס. בואו תפתחו עוד עסק, בואו. תרחיבו את העסקים. פתחו עסק שני, קשה להתרסק באיזה 2-3 מיליונים. סכסוך, נגמר חברות, נגמר העסקים, נגמר הכספים. כמעט אויבים. למה? כי הם היו טובים. ביחד היו טובים. מושלמים. מושלמים. אבל יצרה רעה כזה חברות מושלמת. זה משלים לזה, זה מזמין את זה, זה חוגג עם זה, זה משמח את זה, זה עושה חסד עם זה, זה עושה טוב עם זה. אני אתן להם עכשיו מחשבה שיפתחו עוד עסק, ירוויחו במקום 80,000 בחודש, 280! נתן להם להפסיד 280 כל חודש, עד שסגרו את העסקים. למה? יצרה אומר, זה התפקיד שלי. איך אני, טוב לכם, אני אכנס בכם. טוב לכם, אני אכנס בכם. אז צריך להילחם. להילחם לשמור על הטוב. כי אם נילחם ולשמור על הטוב, אומר הקדוש ברוך הוא יצא מזה טוב. תילחם. הייתי בסיטואציה לפני יומיים? אתמול, סליחה, חילה, אתמול. יום ראשון היה אתמול. אתמול יום ראשון. איזה בחורה, לפני כמה חודשים, התחתנה. היא הייתה בת זוג, בחילוניות. מגיל 16, הייתה 8 שנים עד גיל 24-25, הייתה עם מישהו, 8 שנים. הוא קטן מנה בשנה. הוא אמר לה, אני לא מוכן לחתונה, אני רוצה להתחתן רק בגיל 26-27, תהיה לחיות. למה להתחייב ולמה זה, בואי נעשה, בסדר, לרחוקים. אמרה, חלס 8 שנים, חלס, אני רוצה ילדים, רוצה משפחה, רוצה חתונה. אמר, אבל למה את מלחיצה כפרה עלייך? למה את מלחיצה? בואי נחיה עוד טיפה וזה... לא, אין עמדת תורה, בואי נחיה. אבל מה, כן? ודאי, היא והוא, את שלי, אני שלך, את איתי, אני איתך. לא עברו כמה ימים, החליטה לעשות לו לחץ. באה, אמרה לו, שמע, הורים לוחצים, זה, אם אתה לא רוצה, לא ממשיכים. נפרדים. נפרדו. אמר להם, זה ככה, אחרי 8 שנים, נפרדים. נסע לחוץ לארץ, לחופשה עם חברות. הכירה מישהו שמה, מה זה בחור טוב, חמוד, נחמד, הכל. חזרה לארץ אחרי 5 חודשים, צעת נישואים. היא התחתנה, היא נשואה כמה חודשים. שולחת לו כל יום אס-אמסים, וואטסאפים, מתחננת אליו, חיים, הכל תעשה בחיים, רק תחזור אליי לחיים. לא יכולה איתו יותר. נראה צרה עכשיו, שהיא אמרה לו את זה, והוא אמר לה, חסם אותה, עכשיו אני הולך. סטיט שלי. יצרה שלו תפקיד טוב בעולם. הוא בא להראות לך מה מתאים לך. להבין, זה טוב לי. אבל למה שוחטים אותו? כי הוא גזים. הוא יגזים. אז הוא יעבור שחיטה על זה. מאיפה יודעים שהוא טוב? שוחטים רק בהם הקשרה. כלב לא שוחטים. מה שוחטים? כשר. לא תמה. התפקיד שלו היה לעשות אותך כשר, לגרום לך ליצר רע שתאהב את אשתך. איך היינו מביאים ילדים אין יצר רע? איך היינו מגיעים להישגים יותר רוצים, יותר גם בעבודת השם? לפומצא רע אגרא, איך? אם אין יצר רע, אז מה? הכל... אין שכר על כלום. אבל יצר רע הגזים. הוא נכנס עמוק מדי. הוא החריב. למרות שהוא כשר, הוא הגזים, הוא ישחט. אתם יודעים איך נשארים? דבר אחד, לא מוותרים, תלחמים. על מה אני מחיים? אני יודע שטוב לי, מה? אני יודע ששם הכל טוב. הכי טוב, אני לא ראיתי רע. וגם הדברים קטנים שרע, נעבוד עליהם. עם השנים, מזדקנים, נעבוד, זהו. האחים הכי טובים בעולם, הכי טובים בעולם. אחים, הוא נתן לו, הכיל אותו, דאג לו, הכי טוב.
הלאה, הלאה, ירושה שאבא ישיר, הוא אומר, לא, זה אבא אמר לי, בעל פה שזה שלי. תראה, צרה, פה נכנס, ב-400,000-300,000. אם תספור כמה עזרתי לך בחיים, זה 3,000,000, לא 300,000-400,000. אבל מה הצרה אומר? מה, כאלה שתי אחים טובים, איך אני אשאיר אותם על הכדור ככה טובים? יותר מדי טובים האחים האלה, זה... הלאס, כמה זה אחים? אפילו 12 שבטים לא יוקל, אני יודע, אני אקרא אחים כאלה, מה, הלאס? 7 שנים לא מדברים. אך, אז הוא אומר, אני, תביא לי כלב מת, כלב שהוא מת, אני ארחם עליו, לא ארחם על אחי. יצרה אומר, הסטיץ שלי, לסבידניה. להתראות. אני קיבלתי עכשיו על התפקיד שלי, בצערת דוס פואה. לאחר שיבדל לו הדבר שטוב לו אדם, הוא משלים אותו, ומשלים את צרכיו, ומגיע ליהודו, ועושה את רצונו, ומשלים את יצריו, וטוב לו, וטוב עמו, ויבדל לו הדבר. אתה יודע שהוא הכי טוב. את יודעת הכי טוב, היא החבר הכי טוב. את יודעת שהוא הבחור הכי טוב. עדיין, לא צריך להוכיח. עכשיו אומרים רבותינו, יצר הרע מותר לו להיכנס לשם. זה התפקיד שלי. אתם ראיתם איך בונים בית? ראיתם בנייה, נכון? אבל יצא לכם גם לראות לפעמים בשביל לבנות שגם שוברים בית, נכון? זאת אומרת, יש חברה שנקראת בנייה ויש חברה שנקראת אריסה, נכון? יש גם שמפנים את האריזות. אומרת שערה, יש את היצר הטוב שהוא לבנות. אני קיבלתי את התפקיד של השבירה. יש כאלה שוברים את הבית. נשארים בחוץ. יש כאלה שוברים את הבית, לא מוותרים, בונים בית חדש. בשביל זה הם שברו. אני באתי לשבור. אני באתי אני, זה הצלם שלך? כמה שנים, שנתיים הוא איתך? אני אכניס בו עכשיו רע עליך. אני אכניס בו עכשיו הכי רע עליך. אני אכניס לו דמיונות, אכניס לו סיפורים, אני אכניס לו הכל, אה? לא ילנו עליך כפרה עליך, ילנה! לא, אין לנו עדיין כפרה, אין לנו כבר כבר חייל במילואים כפרה עליך, אין לנו, לא. לא, לא, אני מכיר אנשים, מכיר, אין לנו, מכיר, אני היחיד שיש לו צלם, ברוך השם, יש לו... הוא אומר לך, רבנו שנתיים שאילן, עוד לא שנתיים, שנתיים שלוש איתי, רבנו היה ככה צמוד אליי, אוכלים אותה צלחת, רבנו. אכל עליי סיבוב. 3 חודשים עד שמצאתי צלם אחד שאני אוכל להתחבר, לנסוע איתו ולהיות איתו. לא כל אחד אפשר, אתה יודע, לא כל אחד אפשר לסמוך עליו, אתה יודע, עד שמצאתי לי מישהו. אומר איך שמצאתי לי מישהו, התחיל לעבוד איתי, 3 שבועות עובד איתי. הוא התקשר אליי, מה נשמע, רבנו? איך אתה מרגיש, כבוד הרב? אומר לו, איך אתה מרגיש? מר צלמית, נקודה סולמית. אמר לו, בסדר, תגיד לו, מה, אפשר להיפגש לכוס קפה? כוס קפה, אמרו, למה לא, למה לא? רק אתה יודע שאתה יודע, הדרך לכוס קפה היא בלי הדרך לחזרה, אתה יודע, זה, יש איזה נתיב מסוים, ונתיב מסוים שאין כניסה בו. אמר לו, כבר לא? אמר לו, לא, אז אמר לו, אז בוטל לכוס קפה. למה הוא רצה לחזור? הוא חיפש בבא, את האבא מה, ברמזור? והוא לא נכנס ל... איבד. יצרה אומר, לא, זה שהוא עדיין רוצה לחזור, אני עדיין שם, אני עובד. אבל שהוא כבר מסרב לי להגיד, הוא אומר, בוא, עכשיו אני עוזב. זה התפקיד שלי, אני הורס. אני הורס בלי לרצות שיבנו. אני לא רק קורא, אני עושה גם בור. לא, לא לבנות. שם שלט, כאן לא בונים. שטח פרטי, גם לא חונים מול. שלושים שנה, חברים, 30 שנה. הקדוש ברוך הוא מביא להם את זה בעסק. מפיל אותם באיזה עסקה. מפיל אותם, הרוויחו ביחד, עשו ביחד, חיו במתים אחד על השני. הוא והוא, זה יותר משתי אחים לא אחים כאלה. יצרה מכניס דמיון בזה, דמיון בזה, הוא דואג לזה והוא דואג לזה, ופתאום אתה רואה אותם שתי חברים כמו שאתה אוהבים. כי היה שם טוב. זה יודע איזה טוב, הוא יודע איזה טוב, זה אומר. איפה המלחמה? לא לוותר. לא לוותר.
וואלה, הוא עזב, הוא יעזור. אני לא אבטר עליו. למה? אני יודע שהוא טוב. אם אני אבטר עליו, אני אבטר עליו לגמרי. ואני אביא לו מישהו אחר, יצר הרע יברח. זה. נגמר. פספסתי או פספסתי, נגמר. יצר הרע זה אש. תורה, הקדוש ברוך הוא, זה מים. שלוקחים שתי כוסות מים, שמים בכוס אחת. רואים שזה היה חצוי? לא. שלוקחים נייר ושורפים אותו. עושים לו באמצע כזה, עם האש, שורפים אותו, חלקים אותו, מחזירים אותו, מחזירים את הפיסה לפיסה כמו פאזל. אבל רואים את הסימן שהיה שרוף, רואים שזה היה שרוף? תמיד יראו את הסימן שזה היה שרוף. יצר רוצה לשרוף. בלי לחזור. וגם שיחזור, תמיד יהיה את הקביעה של השריפה. לא לתת לפתח, ספר בראשית, מה כתוב? לפתח, חטאת רובץ. לא לתת, לא לתת ליצר את הפתח להיכנס. הנה הוא רוצה להיכנס, אני אומר לך שוב, אני אוהב אותך, רוצה להיכנס, אם אתה רואה, הוא בקר, לא לתת לו, תלחם עליי, נלחם עליך. מכיר אותי, מכיר אותך, כן. אני באת ככה, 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 תלחם, לא תלחם, תפסיד. אחרי כמה שנים תבוא תבכה לי, זהו, ככה תיפטר. אני בלעדיך ואתה בלעדיי. למה? כי יצר הרע ניצח. כל דבר. אבל לא צריך לדמיין, אני מתאימה לו, הוא מזל דלי, אני מזל סרטן, הוא מזל הקרב, אני מזל נחס. לא. זה לא, ככה לא בודקים זיבוגים. הרב, מה אתה אומר, הוא חבר נאמן? מה קרה? ככה זה נגיד? ככה, והיה לי טועה, זה ככה, והוא חבר נאמן. אתה מכיר אותו, לא אני. מה, אני נראה לך שיש לי מישהו רוח הקודש? איזה רוח הקודש? קושי קוטג' שם רואים, איזה רוח הקודש? איזה רוח הקודש? אתה צריך לדעת על פי המעשים שלו. על פי מה נמדד האדם, אומר רבנו בחיי, על פי מה נמדד האדם, על פי מעשיו שנאמר, מעשה האדם, מעשיך יקרבוך, ומעשיך ירחקוך. אני יודע מה המעשים שלך. אתה נותן למישהו אחר לדבר עליך? אתה נותן למישהו אחר לדבר עליך? אומר הזוהר הקדוש, בשפה שלנו, לא ייתן פתח לאוזנו לשמוע דבר רע לטוב, שמה הטוב לא יהפוך לרע. לא רוצה לשמוע עליו רע. אם אני אשמוע עליו רע, אני אחשוב שהוא רע. ויתחיל להיות לי רע. כי נתתי פתח לשמוע על הטוב רע. האמת? ככה זה החיים, אבא. לא נותן פתח לשמוע לי, לא אתה אומר לי, מי הוא? לא, אני אומר לך שהוא עשה ככה וככה, אני אומר לך, מדברים על זה. מי מדברים? אתה אומר, אני מכיר אותו, זה... לא פזל בטל, מי אתה מזל? אל תיזהר, אני אומר לך, חבל עליך, אתה תקבל לא קורונה, אתה תקבל שתי קורונה עם קלסברג ביחד, תיזהר. לא, אני לא, לא. לא נותן, לא נותן, לא, אתה לא תדבר על עברה, למה? לפתח! לפתח שלו, חטאת רובץ. אל תסתכלי על מישהו אחר! יצרה דווקא שטוב לך עם בעלך, הוא ישלח לך איזה מישהו בדמות של איזה מישהו, מישהו, המישהו הזה יפרק אותך. למה? יש פתח בעין, לפתח חטאת רובץ. יש מישהי באה לבעלה, אמרה לו, כפרה עליך, היום עבר לידי מישהו, הסנפתי אותו, היה לו ריח כמו של הבושם שלך. זרק אותה מהחלון. למה? לפתח את פתחה את האב, רק העריך הדבר לא נכון. בא מישהו פתח את הפה, מאמי? נראית קצת לא מרגישה טוב היום, מאמי? ישר במקום, שמה אותו בנקודה של הפנדל, מטיסה אותו לחיבור. למה? פתח את הפה, רוצה לקנות הרבה פתח לחטאת רובה, לא... אני טוב לי עם בעלי, אתה לא תמחור לי סיפורים. זה שקצת אני עכשיו בדאון, באיזה עמוק. לא, אתה לא תבלבל אותי. בלי מריבה אין אהבה, ואם רבתי עם בעלי זה כדי שאני אוהב אותו יותר בעוד 5 דקות. ואתה תבוא לסבן לי את המוח עם הפה שלך, הפתח, הפה הזה לחטאת רובה. אתה תביא אותי לחטא שבסוף אני אקבל רובה. מרביצים בו? מה קרה? מה פתאום? כי אתה, הפתח הזה, כל הפתחים, זה לחטאים. זה לקבל מכות שאיתם מרביצים. זה לאבד את הטוב. שם נכנס הרע. יש רב שהתחזק, אתה שמעת אותו? דע לך, ככל שאתה מתחזק ממנו, יצר אומר, וואלה, תראה מה זה. הוא אחד, החטאים שלו, העבירות שלו זה המאכלים שלי.
זה הסטייק שלי. לוקחים לי את הסטייק עכשיו, מאכינים אותי באבנים כי זה חזר בתשובה, מה אני אוכל? חפש מישהו אחר, אומר לו, בוא נוותר עליו. בוא נרחיק אותו מזה שמרחיק אותו. בוא נרחיק אותו מזה שמקרב אותו, סליחה. זה שמקרב אותו, נרחיק אותו. ואיזה מישהו בא, איזה... זהו. כל מה שאתה מכיר עליו ושמעת והתחזקת בעקבות שלוש מילים, ארבע מילים של איזה מישהו, זהו, האמנת שזה ככה וזה זה. חכה, יבוא כמה ימים, אתה תיפול ברוחניות שלך, אתה תיגמר בדת שלך, וגם שתרצה את החבר שהיה לך, שהרב שלך, זה הרב בני לך חבר שהיה לך, גם חבר לא יהיה לך. אתה תשאר לבד עזוב. לבד תבכה כעץ עזוב. שמעת הקלטה, שמעת שמועה, שמעת סרטון. זהו. מחקת 30 שנה שאתה מכיר אותו. באו, סיפרו לך עכשיו על החבר שלך ככה וככה, ואתה מחקת 40 שנה של חברות, מה אתה משוגע? מה אתה שמעת, פתחת פתח לשמוע, פתח לראות, פתח לדבר, פתח לנשום? אתה משוגע? היה לך טוב. זכור, 30 שנה הבאים יהיו בלעדיו, יהיו סבל, יהיו קשים. למה? אתה פתחת פתח ליצר הרע. פתחת לו פתח לחטאת. תראו שתי אחים גונבים אחד את השני, מסתדרים. אתה. תראו זוג, רבים אחד עם השני, נשארים 40 שנה, סובלים, רבים, מכות. מה זה מכות? משטרה, ווי ווי ווי, עצור, עזוק. אני מאוכלת לך בעלי, אני לא... ויסתדרים, פוצץ אותה מכות, ואחרי יומיים אומרת, אני אוהבת אותו, את הקושקו שלי, אני רוצה אותו בחזרה, את המאמי ל... הוא בשר מבשרי, הוא דם מדמי, הוא קושקושוני שלי. אבל לצערה, אני אפילו לא נכנס לשם, זה טמבלי, זה... אין לי שם, זה משחק מחור זה. אני נכנס איפה שטוב. זה טוב להם, זה... יש להם אהבה. מי זה רומאו ויוליה? מי זה זה, מה זה זה? יעקב ורחל משמיים מסתכלים, אומרים, זו אהבה אמיתית. שם אני אכנס, שם אני אכנס, שם אני אכנס. עד שלוש הרי, טוב לי, לא טוב לי, מתאימה לי, לא, אתה צריך לדעת. טוב לך? שמח לך? היא מרוממת אותך רוחנית? עושה לך טוב גשמית? היא טובה לך? יש לך אוכל חם? יש לך לב חם? חיבוק חם? חכה... אתה מתגעגע אליה? אתה בתקופה שאתה לא... בנידה אתה נוגח בקירות, אתה אומר לה, אני מת, אני לא יכול בלעדיי. כזה? זה שלך. יש כאלה, הוא לא רוצה להיות עם אשתו, אומר, היא קיבלה, היא עכשיו בזמנים של הנידה, השתבח שמו לעד, השם יציל אותי, השם אוהב אותי. ניתן צדקה, ניתן צדקה. אומר לך, אני החלטתי עכשיו, בעקבות שינו התעברה, אני החלטתי לשאל, אני אתן עכשיו חומש, לא מעשר, חומש. ואחרי שבועים אומר לך, רבנו, היא בשבילי? איזה טמבל, התשובה נמצאת אצלך, חכית שהיא לא תהיה איתך. יש כאלה לא יכול, נוסע לחוד, הוא בוכה, מתי אני אראה אותה? בשבילו, כולך יפה, רעייתי, ומום, אין, בך. אתה רואה שטוב לכם? תיזהר. ירצו לפרק אתכם, להשמיע לכם, להראות לכם, לדבר אתכם, הלאה. תיזהר. שם אני נכנס. שם אני נכנס. כל הבעיה ביצר הרע מתי עוזב ומשאיר אותך עזוב ובודד? שההוא שעזבת בגלל יצר הרע שנכנס, כבר לא רוצה לקבל אותך יותר. ואז אתה נופל לאן? למשבר. משבר, שהמשבר הזה מביא אותך לדיכאון, שהדיכאון הזה זה עצב, והעצב אומר, הזוהר הקדוש, קליפת זוהמת הנחש, זה עצב האדם, שיצרה חודר לדמו, והופך אותו להיות כמעט לא בן אדם. זהו. כבר לא בן אדם. כמו, בא למות, לא רוצה לחיות. והשם ייקח אותי, ואני כבר, אני אמות, אני לא רוצה אותה. החיים שלי לא חי. זהו, לא רוצה לחיות. קח אותי לפסיכולוג, קח אותי לפסיכופת, קח אותי לפסיכיאטר, קח אותי לפסיכומטרי, קח אותי לזה. אין לי חיים. זהו, אתה יכול להיות. למה ככה הלכה? אתה השם. אתה השם. לא נלחמת.
אני רנת, לא, פיתרת. יצר יפה אומר לך, היית מחכה עוד טיפה, עוד שנה, עוד שבוע, עוד חודש, עוד טיפה. זה היה שלך. הרב, אם פספסתי את הזיווג שלי, אתה ויתרת על הזיווג שלך. אתה ויתרת. כל החיים ראית רע. יש לך עכשיו מישהו טוב, מה אתה מבולבל? מה יש לדבר? אתה יודע, זה הכי טוב לי. תלחם עליו, תחכה לו כל החיים. יש את הסיפור הזה שמביא הנועם מלימלך, אם אני לא טועה, על זוג שהיו בשידוך בגיל 18, יצאו 3 חודשים, 4 חודשים, התוודע להם שהם אחד של השני, ודאי. הוא לקחו אותו למלחמה וזהו, חזר, וכך היה חוזר כל כמה חודשים במשך 3 שנים. והיה חוזר והיה אוהב אותה וכותב לה, ואמר לה, אני יודע שאת שלי. ואתה חצי שלי, וטוב לי איתך, והיה להם טוב, מושרים, ממש היה להם טוב. ממש, נפשו קשורה בנפשה. ומספר שם, אם אני טועה, זה אחד מרבותינו. הוא מספר שנסע לקרב ולא חזר, ואחרי 14 שנה חוזר. 14 שנה הוא חוזר. הוא היה בטוח, אז לא היה אייפונים, סמארטפונים, לא היה CNN, BBC, לא היה חמל, לא היה וואטסאפ, מיילים. הוא אמר, בטח אני חוזר ואני חוזר לנראה אותה עם בעל וילדים. אתם לא תאמינו כמה ילדים היו לה ב-12-13 שנה שהוא לא חזר, כמה ילדים נולדו לה? שבע, כמה אתה אומר? אפס. חזר לעיירה, הגיע הביתה, הייתה שמועה שהוא הגיע, איך ששמעו שהוא הגיע, לא עברו כמה שעות, היא התייצבה בדלת. אמר לו, ברוף, שופך. התחתנו והביאו 9 ילדים. לא ויתרה. אני לא מוותרת, אני יודעת שהוא שלי. אני יודעת שאיתו יהיה לי טוב. אני לא מוותרת. אני לא מוותרת. אני לא אקבל בחור כזה שעושה חסד כמוהו. אני לא אקבל כזה בחור שלא מסתכל על אחרות שנאמן. אני לא אקבל כזה תלמיד חכם, יראת שמיים, שהוא יפה בעיניי. אני לא אמצא יפה בעינו. מוצא חן בעיניי. לא אחפש בשדות זרים. הוא יחזור. אם הוא לא חזר בגופה, הוא יחזור עם הגוף, הולך על 2. ושהוא יחזור, אני אחזור. אנחנו נחזור ויש לבר שמון. 9 ילדים. היא הייתה ב-30 ומשהו, הוא גדול מנה בשנה שנתיים, חיכתה 9 ילדים. כל שנה. חיכתה, למה שלי? נלחם. לא מוותרת. הייתה מוותרת, הייתה מתחתנת, לא יודע מה מומי, אולי מביאה, לא מביאה, לא יודע מה, היה חוזר, הייתה אוכל את עצמה, הנה הוא חזר. הנה הוא חזר. אם הוא לא היה חוזר? אה? אם הוא לא היה חוזר? היה, שמובע, שהיה ידוע שהוא נעלם והוא חי וזה, הוא לא חזר בקבורה, לא נקבר. אבל היא לא ויתרה. סבתא שלי, סליחה, סבא שלי, אחותו יוכבת, חיווית בת חנה, היא התחתנה בגיל 16-17, אחרי שבוע, או אחרי יום, אני לא זוכר בדיוק, יום בבוקר אחרי, או אחרי שבוע, יום אחרי, באו לקחו את בעלה לקרב. לא חזר עד היום, והיא לפני כמה שנים נפטרה אלמנה עם ילדה שהתעברה בה בשבוע, שבועיים שהייתה איתו. אותה ילדה אחת שהייתה לה, הילדה הזאת הביאה בנים ובנות, וככה. לא ראתה אף גבר. זה היה שלי, הכי טוב לי. רציתי רק אותו, וזהו, ככה נפטר. בגיל 90 ומשהו. 80 שנה בלי גבר. ואיך אמר לי פעם מישהו, עדיף להיות, לבד, מאשר להיות עם עוד אחד ולסבול. אמת, איזה משפט. אמר לי, עדיף להיות לבד, כי אני יודע שאין לי את מי שזה, אני עדיף שאני אהיה לבד, מאשר להיות עם עוד אחד, שאיתו אני אסבול, לא רוצה.
להיות עם מישהו ולסבול, ולקבל דום לב בגיל 40, לא רוצה. תן לי עוד אחד, תן לי עוד אחד, אני אמצא את שלי, עד שאני לא אמצא את שלי, אני לא מוותר. אני לא מוותר. איך נדע הרב, לבינתך אל תישען, בן אדם משתוקק לעבודה מסוימת, לא מגיע אליה, איך הוא ידע שהוא צריך להמשיך להילתן על מה שעושה לו טוב? טוב. אולי זה הטוב עצמו היצר הרע, מה שאדם רוצה זה יצאת היצר. טוב לך שם? טוב לך? טוב לך במקצוע? טוב לך בעשייה? טוב לך אם אשתה נמצא? מה זה בין לך? אתה צריך לדעת. טוב לי. טוב לי. טוב לי. ברוחני ובגשמי. טוב לי. בנפש וברוח. אדם שיוצא לעבוד ושמח בעבודה שלו, סימן שטוב לו. אמר לי פעם מישהו, הכללה הכי גדולה זה לצאת לעבוד במקום שאתה לא אוהב להיות שם. אין כללה יותר גדולה מזה. הייתי גר באזורים, בגבעת אולגה. אני לא יודע מה הסיטואציה שלהם היום, אבל אני זוכר שהיו זוג, שהיו הרבה רבים, ההורים התגרשו. יש להם בן ובת היו להם. אני לא זוכר את השמות בדיוק ככה, של הילדים, לא משנה גם. אבא נפטר. אבא עבד בטמפו. בבלוקים האחרונים ככה של אזורים. יש שם באזור שלי יודע על מי אני מדבר. ברגע שההורים התגרשו, אחד מהילדים עשה איקס על האבא. האבא הזה אני זוכר אותו עד היום האחרון. עד היום האחרון היה בוכה. אני לא יודע מה הסיטואציה שם היום, הבן, מה, כמה, בן, אני לא זוכר. עד היום האבא, הבן הזה בוכה. עד שאבא נפטר, האבא היה בוכה. הוא אומר לי, הבאתי לילד הזה הכל בחיים שלי. כל מה היה לי, כל מה עבדתי בשבילו. שתי ילדים האלה. והבן הזה, אני לא יודע מה איתו היום, אבל אני בטוח שהבן הזה מצטער על כל רגע. למה? כל דבר לגופו, אל תערבב. אבא ואמא יש ביניהם אי הבנה, משהו, אל תערבב. תמיד זה יישאר אבא ואמא שלך. אבל יצרה מה עושה? מעניס לילדים איזשהו, אני מבין יותר טוב, מה אתם לא מבינים, למה עשיתם? לא. עושה להם דימוי. דימוי. ואז מה עושה? אבא כל כך טוב, לא מסתדר עם האמא. מה עושה? הילד, מה קורה לילד? כופר באבא, בוגד באבא, חוסם את האבא, מבטל את האבא. ואבא מסכן. נפטר ככה מסכן. ככה נפטר מצער. למה? יותר מדי טוב היה בין האבא והילד הזה. אהב אותו אהבה גדולה. אהב אותו. יצר איך נכנס? הגירושים וזה, האמא הסית את הילד, גמר את האבא והילד. מעלה אדומים, אהובים שלי, אחים שלי. הלוואי מהשיעור הזה ניקח דבר אחד. אם טוב לנו במקום מסוים, אם טוב לנו במקום אפילו שהוא קטן, אם טוב לנו עם מי שנמצאים, אם טוב לנו עם האדם שאיתנו, אם טוב לנו עם החבר שלנו, עם העובד שלנו, עם המעביד שלנו, עם השכן שלנו, טוב לנו עם התלמיד שלנו, עם הרב שלנו, עם האישה שלנו, טוב לנו! כל העובדות יש שטוב לנו. תשמרו על זה. אל תחפשו בסדרים, אל תחפשו בסדרים. אל תתנו לפתח שיביא אותך לחטאת, זה יהיה רובץ. זה הכי טוב לי. לא מסתכל בחוץ. אני אסתכל בחוץ, אני אחשב שבחוץ יש יותר טוב מה שיש לי, ואז שאני אביא את מה שיש בחוץ יותר טוב מה שיש לי, כאילו, אז אני אביא את מה שיש לי, ואז בחוץ אני אגלה שמה שהבאתי זה השם ירחם, ועכשיו רוצה לחזור למה שהיה לי, אני אפשר יותר, זהו. אתה יודע שזה שלי? שטוב לי. אתה חוזר הביתה לאישה, אתה מבסוט. עשה מבסוט. רדבול בלי כנפיים. כל היום שותה בלו ואקסל. מרץ. טוב לי. אבל בא לשאול את הרב שאלה, הרב, מה אתה אומר? אני אשאר איתו? מה? לא טוב לי איתו. מה, ספרי לי? הכל לא טוב. כמעט כלום לא טוב. מה את שואלת אותי?
שואלת אותו. זה ברור. לא טוב. אבל באה שואלת אותי, אמרת לי, הכל טוב, רבי, לא יודעת מה, לא, הכל טוב, הכל עוד שואלת אותי, תיזהרי לפספס, תפספסי את תמותי. אולי תחי, אבל תחי חיה מתה. כזה צער. כל השיעור הזה, כדי שיהיה צערה, יעזוב אותנו בשקט. שבעזרת השם, האמא לבנה, האחים פה, כל מי שנמצא כאן, יהיה לכם נחת, עושר ושמחה. שהשיעור הזה כולו יהיה לאחות, לבת היקרה. עומר הילי. בת לבנה לוטם. בת לבנה לוטם. רוח השם, חם הגננם בעזרת השם. כי בעזרת השם מקומות של צדיקים, עם האימהות הקדושות, שרה רבקה רחל ולאה. שכל אשר תעשו, כל האחים, כל המשפחה, קדושה בטהרה תצליחו. השם ייתן לכם כלבבכם הטוב וכל עזרתכם מלא. שתמשיכו להיות שכנים טובים. חברים טובים, נאמנים, תמיד נמצאים בטוב בנימים, וגם בים הרעים לא עוזבים ולא שוכחים, ושנשב תמיד ביחד, שבת אחים גם יחד. קדוש ברוך הוא יברך את כולם, את כולכם בכל הברכות שבתורה כולה. כל אשר תעשו תצליחו. בעזרת השם, מי שרוצה להזמין את השיעורי תורה, 050-63-222-63, ומי שרוצה בעזרת השם לקבל ישירות לטלפון מיד איך שיוצא שיעור, הודעה, התראה, פלקט, סרטון, סרט, הרצאה, לייב, ילחץ על המלבן האדום, יירשם למנוי, באנגלית זה סאב, ומיד אחריו על הפעמון יקבל התראות מיד איך שיוצא. קהל קדוש, אחים יקרים, האח של המנוחה, האמא שבעזרת השם למרות הכאב, תרבה באושר ושמחה, ושתזכו לראות בכמעטה של הילדה, מהאפרה, בזמן שיבוא משיח צדקנו, במהרה בימינו. אמן ואמן. אני מודה לכל הקהל כאן, הקהל בבית, שתזכו לכל הברכות שבתורה כולה. שהלוואי שכבר נגיע לבתים של שמחה, לבתים שהאב לא נמצא שם, לבתים שיש שם עושר. ולא בתים שיש בהם פה דמעות, דמעות של עצב, שכבר קשה לראות אותם ביום יום. הלוואי והאימא הזאת, הדמעות שלה, יתהפכו מיגון לשמחה, אמן. וגם שלכם, אחים יקרים שלי. של אבא, איפה אבא? השם ייתן לו בעזרת השם שמחה. אני מודה לכם על הזכות לבוא לכאן למעלה אדומים. אני מודה לכם על הנתינה, כדי שאני אוכל להביא את כל החבר'ה שלי, את המערך שנמצא כאן, שכל מה שאתה רואה בו, אתה כך עובר עריכות וסרטונים והרבה הוצאות, לא מעט הוצאות. אני מודה לכם שיש לכם זכות בזיכוי רבים שאנשים בבית עכשיו מאות ואלפים, צופים בשיעורים, מתחזקים, מבינים, מתקרבים ומשתנים. זכות אנשים כמוכם. אומרת הגמרא, אין מורה ללא תלמידים ואין רב ללא תלמידים. אני לא רב של אף אחד. אבל בזכותכם, לאנשים בבית, יש עוד דרשה ועוד הרצאה. בזכותכם, לאנשים בבית, יש עוד חיזוק במה שקשור לתורה, ליראה ולמילים, דברי אלוקים חיים. אני מודה לכם. אני מודה לכל מי שהיה כאן. לאותם נשים שחזקו את האמא בזמן שיצאה ובכתה. לאותם שכנים ושכנות, חברות, נאמנות וטובות, שעליהם אחרי השיעור הזה בטוח אנחנו... אתם אנשים, לא מוותרות. יצרה לא ייכנס יותר אלינו בעזרת השם. ואם ייכנס, נדע לי לכם, נעבור את הניסיון, לא נוותר. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך רבה יום תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.